אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשברו ועשיתם אותם, אומר רש"י הקדוש, ממש בהתחלה שתהיו עמלים בתורה, בטורנטו, בקנדה, יש בניין בגובה של 446 מטר. אפשר אם אתה עולה לטורנט של הבניין, שם למעלה למעלה, אתה יכול להשקיף ולהגיע למרחק של 150 קילומטר, מראש שהוא גבוה. בן פורת יוסף, חצי מכל ארץ ישראל בטיואן, חצי מכל ארץ ישראל, זה ממש מרחק, 150 קילומטר, זה חצי מכל ארץ ישראל כמה, היא 300 ו... אתה שמה בתורן הזה יכול להשקיף כאילו על חצי מארץ ישראל, חצי מהגודל של ארץ ישראל. בטיואן יש בניין שיש לו כמה קומות, 101 קומות כמניין מיכאל. על אבו דאבי, בכלל לא מדברים, אתה יכלה הזמן והמה לא יכלו, זה ממש כמו מגדל בבל יש להם שם, הגיע, הגיעו לשמיים. הבה נבנה לנו עיר ומגדל וראשו מגיע השמיים. כאן ברמת גן יש בניין יותר קטן, מגדל משה אביב, נכון? הוא נמצא שם ברמת גן על הצומת. 70 קומות, 244 מטר גובה, בנו אותו במשך הרבה זמן, ומאות פועלים ובעלי מקצוע היו שותפים בבנייה שלו. כשנשלם הבניין, הציעו אותו למכירה, עשו הרבה פרסומות בכל העולם וזה, בואו תבואו תראו איזה בניין, ויום המכרז הגיע, יושבים בחדר שלושה שופטים, וכל המרבה הרי זה משובח, רוצים כמה שיותר כסף להרוויח, משעות הבוקר זורמות עשרות הצעות מחיר מכל המיליארדרים הגדולים בעולם. ההצעות התחילו לעלות, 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 עברו כבר את החצי מיליארד. יותר מחצי מיליארד. הגיעו ל-580 מיליון. בשעה חמש אחר הצהריים נשלח למשרד המכירות פקס מסנדלר. סנדלר שלח פקס. הבניין מוצא חן מאוד בעיניי, אין לי הרבה כסף, אבל אני מציע תשלים במזומן. לא, אל תפרסו לי לתשלומים. 26.3 שקל. 26 שקל. לא אלף. 26 שקל, ب... מפתה, לא אחרי כל, המ, כל המיליונים שהם מקבלים, ככה הוא הציע. איך השופטים הגיבו ספונטנית, מה הם אמרו? בואו, הוא עושה צחוק מאיתנו, אנחנו כבר עברנו את החצי מיליון, הוא זורק פה, מה זה, זה, זה לא המחיר של הנייר אפילו. כמה שנים קודם לכן, צלצל הטלפון, איפה? בחזון איש חמש. על הקו שני מיליונרים גדולים, הם מבקשים מהנכד שמי זה חזון איש חמש? הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה. הם מבקשים מהנכד שיסדר להם מהר פגישה דחופה תח... עם ראש הישיבה עם הרב שטיינמן. על מה הפגישה, שואל הנכד, ענו לה מיליונרים חסוי וסודי. לא יכולים, אנחנו חייבים את הרב, אבל לא יכולים לספר לך. מחילה. בשעה שמונה עשרים ושבע, עוצרת לימוזינה שחורה ויוקרתית, המיליונר המכובד יוצא מהלימוזינה, והוא עולה במדרגות. שלוש דקות לאחר מכן, המיליונר השני מגיע. הם נבלעים בדירה הצנומה, עם הצבע המתקלף, איפה יושב הרב שטיינברג? הוא יושב על איזה קופסה, על איזה ארגז, ולא רחוק מהמטבח, עם סיר של דייסה, והבניין עצמו מוקף, זה מיליונרים, אז הבניין עצמו מוקף עם שומרי ראש חמושים, זה שתי מיליונרים נמצאים בפנים. מספרים העשירים לרב, כבוד הרב, תשמע, צברנו הרבה כסף בחיים. יש לנו גורדי שחקים, יש לנו מלונות, יש לנו אוניות סחר בים, יש לנו יכטות, יש לנו מטוסים אפילו. יש לנו הכל, כל העון שבעולם. כבוד הרב, באנו לעשות עסקה שעושים פעם אחת בחיים. עסקה שעושים פעם אחת בחיים. הגענו למסקנה שהעסקה הכי גדולה, העסק הכי טוב שיש בעולם, אין כמו עסק כמו עסק, התורה הקדושה. אנחנו מברכים כל יום בבוקר, אשר ציוונו ומצוות ציוונו לעסוק בדברי תורה. הבאנו לכאן שני עדים, הבאנו שטר חוזה, ואנחנו רוצים לעשות עם ראש הישיבה עסקה. אנחנו מקנים לרב את כל העושר שלנו, כל האושר האגדי הזה, מה שיש לנו, גורדי שחקיים, וכל הנכסים שיש לנו אנחנו נותנים לרב, שהרב ידע מה לעשות איתו. ובתמורה, מה, זה בחינם? לאנשי עסקים. בתמורה אנחנו נקנה מהרב את כל שכר העמל והיגיעה שהרב עמל בתורה במשך 70 שנה. רצו לקנות ממנו את כל היגיעה שלו, של הרב שטיינמן, רוצים לו גורדי שחקים, מטוסים. הרב מסתכל עליהם, מוריד את הראש וכאילו אומר להם בוז, בוז. מה אתם מציעים לי? מה אתם מציעים לי? המיליארדרים המומים, הם היו בטוחים שהרב יקפוץ, מה תראה מה אנחנו מציעים לך, כל הון שבעולם, הנה תתחיל לצפור מחדש, תתחיל את המזומנים לצפור מחדש, ועכשיו יהיה כסף בשפע לכל הכוללים, לעולם הישיבות, הרב לא רוצה, מקובל, אבל למה כזה, מילא אתה לא רוצה בסדר, אבל למה לעשות פרצוף כזה לא טוב, כאילו אין פה בכלל שני צדדים, תגיד לא טוב, אבל למה לעשות פרצוף? ספר המדרש. רבי יוחנן היה מטייל מטבריה לציפורי יחד עם התלמיד האהוב שלו רבי חייא בר אבא הם עברו ליד שדה ענקית מאות שורות של חיטים יש שם ומאות שורות של כותנה מאות שורות של עגבניות לוחש רבי יוחנן לתלמיד שלו אתה רואה את כל השדה הזה? אתה רואה כמה שדה יש פה? כל השדה הזה, כל המאה החמישים דונם האלה היו פעם שלי ככה הוא אומר לו, הם היו פעם שלי ומכרתי אותם בשביל מה? בשביל התורה כדי שאני יכול ללמוד ברוגע, עם כל הריכוז ועם כל המתיקות, לא להתעסק עם עורכי דין ורואי חשבון וזה, מכרתי את הכל כדי שיהיה לי נחת. ממשיכים, שני אותם ענקי עולם בדרך, והם רואים כרמים משובחים. אלף חמש מאות קנות של גוונים. ענבי מוסקת, ענבי מרלו, ענבי קברנסו וניו, קברנב פרנק, כל המילים המפוצצות שבעולם, וגם ענב, ענבי טל עסיסיים. אומר רבי יוחנן לתלמיד שלו, אתה רואה את הכרם הענק הזה? הוא היה פעם שלי, מכרתי אותו בשביל התורה. הכל הוצאתי מהשליטה שלי כדי שאני אלמד עם כל החשק ועם כל ההתלהבות. הם ממשיכים בדרך והם מגיעים למטי זיתים. אומר לו את זה, הכל היה שלי. הוא כבר יודע, התלמיד. הכל מכרתי בשביל התורה כדי שלא יהיה תלמוד. שלא יהיה לי לטרדות בעולם. התלמיד האמון לא יכול לעצור את ההתרגשות והוא קורא בקול גדול, הוא אומר לרב שלו, לרבי יוחנן, רבנו, מה, הכל מכרת, לא השארת לך כלום, לפנסיה? מה יהיה בפנסיה? אין קופת גמל, אין משהו, גפן, כל מיני שמות, אין כלום, שום דבר. שיהיה רק בריאות, אבל כשאדם מזקין והגוף נעשה חלש, צריך לפעמים איזה רופא גדול וזה עולה כסף. בריאות עולה כסף. לפעמים צריך איזה זריקה, איזה תרופה יקרה, לפעמים צריך ניתוח בחול. רבי, מה עשית? אין קופת העיר. אז לא היה קופת העיר. ועדת הרבנים גם לא נולדה אז. שום דבר לא היה. מאיפה יהיה לרב לחם, גבינה בזקנותו? רבי יוחנן הרבי הגדול שומע ושותק. אין לו מה לענות לתלמיד שלו שדואג לו. אבל מה הוא כן עושה? שימו, שימו לב מה הוא עושה. הוא לוקח את הגמרא הגדולה, מצמיד אותה ללב שלו הרחב, ומרטיב אותה בדמעות של אהבת תורה. זה מה, כך הוא עונה לתלמיד שלו. הוא פשוט בוחה ומחזיק את הגמרא חזק חזק חזק. וסיים המדרש, כשנפטר רבי יוחנן הגדול, במה הספידו אותו? מה אמרו עליו? אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. בוז יבוזו לו, באהבה ש... אם ייתן איש את כל ההון ביתו באהבה, באהבה שאהב רבי יוחנן את התורה, בוז יבוזו לו. אבל אני לא מבין למה בוז? למה בוז? אפשר לא להסכים, אבל למה בוז? למה לבזות? וכי אפשר לשקול תורה בכסף וזהב? נפש שוקלים בכסף? ודאי שהרב שטיינמן לא יתעלם משני המיליונרים האלה שברצון טוב הסכימו לוותר על כל העושר שלהם בשביל התורה הוא אמר להם אשריך אברהם אבינו שאלה יצאו מחל שהם מוכנים לוותר הכל בשביל התורה אבל הבוז הוא לא עליהם הוא על הרעיון בכלל על עצם הרעיון שהתורה היא, ש... היא, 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 היא נמכרת במחיר השוק כמו שאף אחד לא ימכור למישהו אחר את החיים שלו בשביל כסף ככה גם את התורה שלך אתה לא יכול למכור תתחיל להעריך את התורה שלך כי היא שווה והיא שווה המון